מוריי ורבותיי, הגמרא אומרת, משנכנס אב למעטים בשמחה. בעזרת השם הקדוש ברוך הוא יהפוך את החודש הזה לשמחה, ששון לשמחה, לכל עם ישראל, ישועות גדולות, אבל לדעת שכך מקובל, שמזמנים חורה ליום חייו, וכל הימים האלה בין המצרים, כי כל רודפיה ישיגוה, כתוב בנביא, י"ז עד ט"ו, איזה ימים שהם פחות טובים לעם ישראל, כמו שיש ימים שמסוגלים יותר, שאדם יש לו איזה דין עם איזה גוי, ויקח אותו באדר, יכול שמתהפך לו לטובה. אם אדם יש לו איזה דין ודברים עם איזה גוי, חס וחלילה בהם האלה, ישתדל להימנע ולהגיע, כבר זה תלוי בו, על מנת שלא יתאפר, שלא יבוא עליו המזל של הגוי שהוא משחק יותר. כי הם שבו את החודשים האלה, נתן להם האלה. פה את אב, נתנו להם רק חצי, יעקב מלחמה זה חצי מהחודש לקח, מתו באב, הכל מתהפך לטובה. ששון ושמחה, אז נכנסים לימי הרחמים הגדולים, שאב רומז עליהם בעצם, אב, ראשי תיבות, אלול בא. ימים גדולים באים לעם ישראל, ובעזרת השם, ירצה השם השנה הזאת, בעזרת השם לא נחגוג את תשעה באב, נחגוג אותו כיום שמחה, כיום חג, כתוב ראש מקבל שכר, אז כל מה שאנחנו מדברים עכשיו על החג, על היום הזה, בעזרת השם, מדברים עליו ביום, אבל כל עוד לא, מה לעשות? שהחודש הארור ביותר לשנה, היום הארור ביותר לשנה, זה יום תשעה באב. יום שבו אנחנו עומדים ומנציחים את אי השלמתנו עם כך שהבית הגדול והקדוש והנורא הוא לא בחזקתנו. תהיו לכם אחר ורעי. כל דור שלא נבנה בו הבית, תחשבו עכשיו כאילו חס וחלילה שלום, היה עומד הבית על תילו, הוא היה עולה באש כל סוף. מה הם עושים? מה הם עושים? אנחנו רואים את מחשיבם את הרשעים האלה שהם עושים איזה משהו שם, משחקים כדורגל, הלב נקרע לגזרים. הלב נקרע לגזרים, איך יכול להיות במקום הזה שהיה עובר לכהן הגדול קודש הקודשים, מחשבה לא טובה. מחשבה לא טובה. ב-80 שנה שהוא משמש בקודש, מחשבה לא טובה, הוא לא היה יוצא מהקודש. וקושרים לו, ואפשר היה להיכנס כשהם רוצים משם מישהו, קושרים לו לרגל, קושרים אותו החוצה. והם לשם, עם מחשיבם, עושים לנו מה שעושים לנו שם. אתם מבינים מה זה? כמה היום הזה, היום ונורא? אין לנו כזה דבר עצמית בתורה. עצמות זה היום ונורא. זה אויב מספר אחד של היהודים. אבל פה יש דבר שבו אדם צריך להפעיל הרבה שיקול דעת. כובד ראש זה לא עוד יום בשנה. זה לא עוד יום בשנה. יום הכיפורים הוא יום אדיר, אבל יום כפרה. אז יש אנשים שמיראת הקודש, הם זוכים להתקדש ולהתאהב ולהגיע לכזה זיכוך המחשבה, מתוך זה לבוא איתו לבכי, אבל בכי של שמחה, כאילו שזה יום כפרה, יום כיפור. ואילו ביום הזה, תשעה באב, זה עצמות, ריחות, שלא עוברת ולא עוזרת אותנו, לא עוזבת אותנו כל כך הרבה שנים. לא יודעים כמה שהגלות מתחת יותר מאשר היה צריך להיות לפי כל מה שראו כולם. כל מה שראו בנבואות, כל הסימנים, הכל כבר מתקיים עלינו, אבל הגלות לא עוזבת אותנו, אנחנו עדיין בגלות. וכשהרשעים האלה יושבים בבית הגדול שלנו, וזה בידם, אז כל מה שאתם נמצאים בו, זה כאילו אתם פה. כי היום מה אתם מתנחמים? במה אנחנו מתנחמים היום? בקיר? בכותל? אתה יודע מה זה הכותל? אתה יודע מה זה שבאו ולקחו לך את הבית הגדול שלך ושרפו אותו והרגו את הילדים שלך ואת ההורים שלך ואת המשפחה שלך? יש דעה שאומרת 40 מיליון, יש דעה שאומרת 400 מיליון היום שנה. טבח נוראי והיום, אנחנו את ה6 מיליון הקדושים זוכרים אותם ומנציחים אותם של השואה, כי זה נגד עינינו עוד מוחשי. אבל אתם יודעים מה הלך שמה? אתם יודעים איזה חורבן?
ועד היום לא זכינו להקים את עצמנו בחזרה מאותו מפח, מאותו הדבר הזה שתפס אותנו. כשאדם לא חולה, יש לו הרבה זכויות. כיוון שהוא כבר חולה, הוא צריך עכשיו להביא הרבה זכויות, לצאת מזה. כל עוד הבית היה קיים, עומד על תילו, הקדוש ברוך הוא האריך אפיים מאוד עם עם ישראל. כיוון שהבית נחרב, עכשיו צריכים להביא הרבה זכויות בשביל לבנות אותו מחדש. היינו יודעים מה זה שהבית עומד, אם הגויים, הגמרא אומרת, אם הגויים היו יודעים מה זה שהבית עומד, הם לא מרביצים לנו ודוחפים אותם לבנות הבית. מבינים מה זה? מה זה? להביק בדבר הזה, להתבונן בדבר הזה ולהגיד, אנחנו תמיד באים שנרצה השם, תמיד זכה אותנו פה דרשות שמחות ומשמחות, ותמיד צריך לשמח את האדם, את היהודי, במיוחד באורך הגלות הזאת. אבל שלא יעבור היום הזה כעוד יום בשנה. אני זוכר את מורנו ורבנו, הרב שמשון בנימין שהזכיר כאן בארוכים. התחלתי לשמש אותו בקודש. אני זוכר את הימים האלה, כשהיינו יושבים, הוא היה יושב על הארץ ובוכה בתשעה באב, אני חושב שהקירות היו בוכים. זה מדהים, איך הלב, איך הוא יוצא, זה היה מושך אותי, מושך את כולנו להתעורר לבכי, כמו תינוקות יושבים מררים. עד היום בתשעה באב, תמיד אנחנו חושבים, זכיר אותנו תמיד, שלא יעבור היום הזה בשביל נצליח לעורר את עצמנו לדמעה. כי לקדוש ברוך הוא אין בית. לך יש בית? על הכיפק. קיבלת בית עם מבסוט. אני אין לי בית. אז איך אתה עכשיו מבסוט? לא מבסוט, אבא. אם אתה בחוץ ואני בבית, איך אני מבסוט? הכי קשה לי בעולם. ועוד אתה, אבא, שנותן ומחיה ומעריך, וכל כך, הקדוש ברוך הוא כל כך רחום וחנון, כל כך טוב עם עם ישראל, כל כך טוב. איך יכול להיות שאנחנו יכולים להמשיך ככה לחיות? זה כוח החיים פשוט, אחרת אפשר להסביר את זה. ולאבא אין בית. אין לו בית. עד שלא תבנו לי את הבית, אין לי בית. אז תבנו, תרחיבו, אנשים מרחיבים, ועוד קצת, ועוד קומה, ועוד רגל, ועוד פסל, ועוד רגל. תבנה, לא אמרתי לך לבנות. אבל איתי, אתה יכול לחשוב עליי שאין לי בית? אם אתה יכול לחשוב על זה, אני עומד בחוץ, קר לי, כי ראשי נמלטל. מי נמלטל ראשו? מי שעומד כל הלילה בחוץ. זה החוצה בבוקר, לרכבים, למפרעים, תראה אותם כל טל. עמדו כל הלילה בחוץ. איך כתוב פתח אליהו? כי ראשי נמלטל, מה היא נמלטל? אנט חשבתם יומדי התחרב בית מרדשה, דעלנה בביתי, אני שאליתי. פעם אחת נכנסתי בבית ביום שנלכה בבית, פעם אחת לא נכנסתי שם. ואלה עם מחשימה יושבים משחקים כדורגל ובונים שם ועושים מה שרוצים. ואנחנו, לא נדבר מילה. תראו מה זה. רק בן אדם מתבונן. לא באתי לחדש פה דבר. רק בן אדם צריך להתבונן ביום הזה ולהגיד לאבא, אין בית. קר לו. בחוץ. אני על הכיפק, מסגן, חימום, אוכל, שתייה, בבית, יושב, במיטה, על הכיפק טוב. אתה קם בלילה להתפנון, מכינה כותכם, אתה עובר ליד החדרים, אתה רואה את הילדים, לא מוקסים, אתה עובר, מכסה אותם. שירך אבא, שירך, טוב מאוד, הלב פועם, מה, אתה יכול או לא? אתה רגע, אנחנו צריכים בלילה מאוחר, אתה רואה את החדרים, רואה כולם ישנים טוב, עשו בסדר, כולם מכוסים, חם לכם, קר לכם, מפעיל לכם את המנתכם, אבא, לב פועם. אז אבא שלך יושב בשמיים, הוא חכה ואומר, תגיד לי, מה אתה עושה ביום הזה? סתם, מה אתה רוצה ממני? מה אתה רוצה ממני? מה אני יכול לעשות? מה אני צדיק? מה אני לא? לא אמרנו רק שאתה צדיק, לא אמרנו רק כלום. רק שאלתי אותך מה אתה עושה ביום הזה. תעשה אתה, נותן. הקדוש ברוך הוא יושב בשמיים, מתבונן. מה אתה עושה ביום הזה? שומע מוזיקה? ככה מצאת עצמך היום הזה להנציח. יום שבו לא אוכלים, אין שאילן שלום, לא מה נשמע, מה העניינים. תראה את החיים שלך, חמודי. ואם אתה לא מבין, אז עשה לו שלום רף כזה. ככה כתוב בהלכה, לא שואלים שלום חברו. איזה עניינים, אחי?
איזה עניינים, פתח את העיניים, תראה, הבית עומד פה אש, עולה באש, כולו בלהבות, ואתה אומר לי מעניינים? וואלה, בסדר, על הכיפק, ברוך השם, על הפנים, תגיד לי, מה יש לך? כתוב כל דור שלא נבנה בו הבית, כאילו חרב בו הבית. אז אם עכשיו אתם עומדים פה ואתם אומרים, גבעת, וואי, שמע, בית חרב, נשרף, מה? כן. אם הוא לא נבנה, אז תחשוב, כאילו הוא אומר, עכשיו שרוף, עומד, הולך באש, ועכשיו תמשיכו לדבר. היית איזה גול? יואו, איזה גול. בום, לחיבורים. ביום הזה, אבל אם לא משחק, בום, פח. זה מה שצריכים להתבונן. ואז כשאתה מתבונן, אז זה המעט שאתה יכול לעשות. התבוננות זה דבר גדול, זה חשבון נפש. אדם יכול לעשות חשבון נפש עם עצמו, להגיד, תשמע, קשה לי לא לדבר בטלפון. אז מה עושים? אני אגיד לך מה עושים. תחשוב שבאותו נפל לך הטלפון למים. אין טלפון. מה תעשה? לך למשרד הזה או שמה, תוציא, מחזיר, שים, תדחוף, תעשה, יום שלם, הלך הער, אין דבר בטלפון. תגיד באותו נפל לי הטלפון למים. למחרת, תחיית מתים. לא ראית כזה דבר. טלפון שקם בתחיית. הנה יצא. לא מדברים. אין מה לדבר. מה יש לשאול? מה לדבר? תראה את עצמך. עם כובד ראש, עם מחשבה, עם חשבון נפש. יש ראש השנה, א' בתשרי, בן אדם למקום. יש לי 9 באב, זה בן אדם לחברו. ראש השנה לבינינו. למה? שם אתה עושה חשבון נפש בן אדם למקום, פה אתה עושה חשבון נפש למה הבית הזה עדיין עומד חרב. כי אם הוא עדיין עומד חרב, זאת אומרת שאם הוא היה נבנה, הוא היה נהרס. זה לא פלא. זה קושי, רק להתבונן, להבין כמה אנחנו, השם ירחם עלינו, כמה אנחנו צריכים הרבה רחתי שנים. לצאת מהגלות הארורה הזאת שלא נגמרת. היא לא נגמרת. כמה סימנים נער הייתי וגם זקנתי. כמה סימנים קיבלנו. זה השנה, זה אתה, וזה, חלאס, לא יכול לשמוע את זה. באתם לפני שנתיים, לפני שנה, לא יכול לשמוע כל הסימנים האלה כבר. לא יכול לשמוע אותם. זה השנה, זה, תעזב אותי בכל הדברים האלה, זה הרגע צריך להיות חלאס. אם לא, לא הרגע, יהיה, בעזרת השם. על פי שיתמהמה עם כל זה, חכה לו, רגע אחד לא יתייאש. אנחנו יודעים שהוא יבוא. וחלאס עם כל הסימנים, שנת תפשיני תהיה, עכשיו תשנדלת, תרתם תדביר, חלאס. 2000 שנה של סימנים כבר התקיימו עלינו. מה עם המשיח? נגיד לכם למה, אנחנו מתעסקים בסימנים כנראה. כל מתעסק, מה צריכים לעשות? שלקיים את המשיח. אולי אנחנו צריכים להתעסק בסימנים, נגיד שמע, אחי, בוא נתחיל לעשות חשבון נפש, מה עושים? מה צריכים לעשות? זה אדם לחברו, זה לא צריך זקן. זה לא צריך כיפה, זה אדם למקום. אמרנו, זה לראש שנה תעשו. אדם לחברו, צריך לדעת, מה, יש איזה בעיה? בעצבי, בתוכי. אני לא יודע להגיד לך מה אני צדיק, אני לא רואה את עצמי, אני חושב, אני יכול לראות מישהו אחר. אבל אדם, בתוך 4 קירות, לבד. הוא לבד. עכשיו תעשה, ובמצפון שלך תבדוק איך הדברים עובדים אצלך. מה זאת אומרת? זאת אומרת, קמת מחית עכשיו לפלוני, ככה היית רוצה שילכו גם כלפיך? או כלפיך היית אומר, אילק, פעם אחת נפלתי, באת עליי עכשיו. פעם אחת עד שכבר הייתי, באת עליי, נפלת עליי עכשיו. וכשהוא נופל, זה סרט איתו, לא נגמר, כל דבר עושה את זה. אדם נוח לו לדון את האחר, זה בית דין, שדה, שוטרים, משטרה, הוא הכל ביחד, הוא לא צריך אף אחד. הוא לא צריך שום דבר של לדון את האחר. כשהוא בא לדון את עצמו, מה זה? השוטר נהיה שופט, והשופט נהיה שוטר, התחלפו היוצרות. והכל התהפך, הוא מפעל של קו סרוק נהיה, הוא פותח מפעל של קו סרוק. וכל היום קו סרוק על הסרוק. תשמע, קורה, פספסתי, לא ראיתי, הוא שאל אותי שאלה, זה לא אני. וכשהוא, בוא'נה, לא מדברים פה. טוב, לא מדברים פה. שנייה אחרי זה, אתה רואה אותו מדבר, עוסק בדיבורים, מה זה דיבורים, צחוקים, תיכון הרבה. איך יכול להיות שאותו הפה שעכשיו זה? פשוט לא. קל מאוד.
זה היית אתה, זה אני. כשזה אני, אדם שלי אדום יותר, כמובן, הוא טוב יותר ממך, אני הרבה יותר טוב ממך, הרבה יותר מוצלח ממך, לכן צריך לדון אותי תמיד לכפסות. אותך, תוציא אותו להורג, מיד. שמרחם עלינו זה כולם, זה לא... כל אחד במילים שלו. היה המעשה, בגדן, ככה לא מעשה, עכשיו, בן ישחי מספר. אחד, תפסו אותו פעם, הוא קנה. היו אותו לפני המלך, המלך אמר לו, קנה? אוי! אוי! שם ישמור, אני כולי רואה, גנב? איך אפשר לגנוב? הוא הסתכל, אמר לו, תפרני, יומם בבית בא לאכול, חשבתי ככה, לא יכול להירדם, הילדים, אני שומע את הבטן שלהם עושה ככה, אמרתי להם, גנבת, איך אתה יכול לגנוב, דחילה? מה אני אעשה? אומר לו, טוב, להפריד בין הראש לבין הגוף, מיד. מה, ככה? זה? אומר לו, כן, בטח, מה חשבת? טוב, הביאו אותו לגרדום, יש להם כזה שאלה אחרונה. שאלה אחרונה, מה אתה רוצה? מכיר את זה? שאלה אחרונה, מה אתה רוצה? מה בעולם? יש אחד אומר, אני רוצה וידוי. אמר לו, אני רוצה תותים. אמר לו, תותים? זה לא עונה. הוא אומר, טוב, לא אכפת לי לחכות קצת. אז הוא אומר לו, תשמע, מה אתה רוצה? הוא אומר לו, תותים. הוא אומר לו, מה תותים? הוא אומר לו, תשמע, יש לי רעיון איך להמציא תותים, שאתה שותה לו אותם במקום, ועושה לך עץ תותים. בין פלאים. עכשיו, חבל, אני הולך עוד שנייה מפריד ונפרד בין הגוף לראש. זה ילך איתי עם הראש לקבר, חבל. אני אשאיר את זה פה, מלך אורו עיניו. אתה יכול לעשות לי מלך הכי גדול בכל המלאכות. תותים, אתה שם אותו במקום, צומח עץ תותים, במקום תותים לאכילה. טוב, באמת, חבל שאתה תלך ככה לפני שתשאיר לנו את הסוד שלך. אמר, כן. אחים, איזה מרקחת כזאת, תביאו לי את זה, וזה רצו מהר, הביאו לו מהר את הכל, מהר לפני שנוציא אותו. זהו, הוא הכין את כל, עשה להם את הסימפוזיון שלו, ככה את כל הזה, אמר להם, טוב, המרקחת מוכנה, זהו, רק שכחתי להגיד דבר אחד. אני צריך רק אחד מכם, שאם יכול, מישהו שלעולם, אבל לעולם לא גנב כלום. הוא ישים את זה באדמה, ולא זה יקרה. אם אפשר, בבקשה, שר האוצר יבוא... שר האוצר יאדום כולו. ולא תשמע, אני כל היום מעביר כספים, מפה לשם, אז מסתמה, אתה יודע, אולי... אבל לא מעכב. שר החוץ יבוא. שר החוץ התחיל להזהיר, אמר לו, תשמע, פעם אבא הביא לי מתנה שתיק... אמר לה, עזוב, סיפורים, אבא, סבא, עזוב. שר הביטחון, נו, מי... אמר לו, תשמע, יש לי דירה של הבן שם, אבל הצלתי עליה. אתם זוכרים שחיפו נשיאים? רצו לעשות נשיא. לא מצאו נשיא, כולם היו גנבים, עד שמצאו איזה אחד, אמרו לו, אתה נשיא. כי כולם היו גנבים, אז זה... הוא אמר, שמע, אמרו לה, נו, אדוני המלך, אולי אדוני המלך. אדוני המלך, הוא לעשות בכיסא, הוא לא נהיה, אני לא... לפחות זה לא הצליח, למה אני עכשיו נזכר, שהייתי קטן, לקחתי, לא הבאתי, אמר לו, אדוני המלך. כולכם גנבים, אני צריך לשלם. למה? למה? כי זה אני, כי זה הכי קל. אדם לא רואה נגעים לעצמו, אדם לא רואה את הנגעים של עצמו, אדם לא רואה נגעים בעצמו. מה זאת אומרת? את הנגעים שלו, הוא רואה פה על החבר שלו. ישנה אומר, אין אדם רואה נגעים לעצמו. מה זאת אומרת? אין אדם רואה נגעים לעצמו. לא רואה את הנגעים, רואה את הנגעים של החבר שלו, את הנגעים שבו בחבר שלו. וזה גם מטריד אותו מאוד. הוא מדבר לשון הרע, לשון הרע מאוד יכול להפריע. למה? כי זה נגע שלו. הוא מדבר בתפילה, אז תראה אותו תמיד שהוא... למה? כי חמץ לך חצי דקה זה טוב מדבר. מה אתה? לא, אני... זה קל לו לדון את האחר, הכי קל לו. מה יש לו לבוא לדון את עצמו? עכשיו הוא בא לתקן את עצמו, לא מצליח, עשור, בוא נתקן את אלי. תפסיק לדבר פה בתפילה, אתה חלס, אתה נגמר. דבר, תפסיק לדבר אתה. אני לא מצליח, אתה רואה לי שאני אומר את זה. לא מצליח, לא מסתדר, רב עם עצמי רק ארבעה הביתה, נהיה לי קרבות מזה, נהיה לי מפח נפש גדול מזה, עזוב אותי, בוא נתקן אותך, יותר קל, אלי, אתה על הכיף. ואז זה יופי ככה.
זה ככה אדם. וזה הזמן הכי טוב בעולם, עכשיו שהקדוש ברוך הוא מסתכל בשמיים, אומר, מידת הדין מתחת מאוד מאוד. בוא נראה מה כל אחד ואחד עושה בין אדם לחברו. כי כתוב חבור עצבים אפרים, אנחנו אפילו חס ושלום עוד יותר עבודה שרה, ושאנחנו ביחד, באכפת לנו אחד מהשני, אז ברוך הוא אנחנו. אז עזוב אותם, אבל תראה מה עושה. כתוב בימים של אחד, יוצאים למלחמה, שעה גדול. אחד לא נפל במלחמה. למה חוזרים שלמים? כוחותינו שבו בשלום הביתה, כולם. לא אחד נפל, אחד זה עולם לא אחד. מה זה, מה קרה אחד? אחד, אצבע, ציפור, שערה מישראל נופלת, מה זה? זה כוחותינו לא שבו בשלום. אחד חלה, אחד לא חזר. היה מבצע מזהיר, ענק, משהו שאי אפשר להסביר. אחד לא חזר, מה זה שווה? עולם שלם נמחק. כולם היו חוזרים בשלום הביתה. בימיו של דוד, כולם היו צדיקים, היו פיקשושים. מה נגמר? מה הולך? כיוון שישראל ביחד, אנחנו ישראל לא ביחד, בעיה חריפה ביותר. אין בעיה יותר חריפה לפני המקום, שישראל לא מחוברים. לעזור בשנה שעברה, שנזכור מה זה היה. אז אם ככה, כל שנה שנתיים שולח לנו איזה צוק איתן כזה, לא? כל שנה שנתיים מחבר אותנו ביחד, עושה אותנו חב"ד. חב"ד שאנחנו מתחברים במקומות של כאלה, במקום לחפש דרך. היום נסעתי ברוטשילד בתל אביב, ראיתי סטנדר עם אברך יושב לומד, זה סטנדר ריק. באמצע שדרת רוטשילד, זה המקום, זה הרחוב הכי יקר בתל אביב. הייתי יושב בסטנדר ריק, כאילו עם כיסא ובמראה מזמין, כאילו בוא לקרא, בוא לדו-קרא. זה טוב, חשבתי על זה, זה רעיון טוב. זה רעיון טוב. כי למה? כי כל אחד ואחד מישראל הוא יעלום. יעלום. ויעלום גם נופל לתוך הרפש, לתוך המקום הנמוך ביותר והשפל ביותר, נשאר יעלום. כיוון שתוציא אותו, נקי אותו, תבריק אותו, הוא יעלום. דיברתי עם מורי ורבי שהזכיר חיים תאורקים שבוע שעבר. אמרתי לו, הרב, עוד פעם, תיקונים, פרנוסי וזה, הרב, מה, תן ברכה, משהו וזה. אמר לי, יש לך שליחות שם. אתה צריך לעשות שם שליחות, להוציא משם, מה, אני לא, בסדר, מה, השם יעזור, הרב. אין מקום אחר שאני צריך להוציא משהו אחר, משהו דווקא שם, אין מה לעשות. אמרתי, טוב, הרב, בסדר, נקבל באהבה. הוא אומר לי, יוסף, תזכור טוב. צדיק, ספר המידות מעליך, האיש הזה היקר הזה. באמת, משכמו ומעלה. לא רק מדבר, לא אומר ועושה, לא, בשנייה, אתה רואה את הרב, נקי, אתה רואה אותו הם דברים, ניסיונות שאתה עובר עם רב, כבדר. אז הוא אומר לי, תקשיב טוב, יש 60 ריבו אותיות לתורה. שמעתי את זה גם כדרש, בדקו את זה, זה לא בדיוק, אבל אם הטעמים אולי צריכים לחבר את זה ביחד, צריכים לראות איך לדרוש את זה. בכל אופן, יש כזה, יש 60 אותיות ריבו לתורה. בראשית, איך כותבים בראשית? בראשית, אותם האותיות שיש 60 אותיות, יש 60 אותיות, יש 60 ריבו אותיות בתורה. אותיות בראשית. כנגד 60 ריבו נשמות ישראל. זה מה שהיה במעמד הר סיני, זה מה שיצאו ממצרים, 60 ריבו, 600,000 גברים שנמנים מגיל 20 עד גיל 60. ככה הקבלה בידינו. אז יש 60 אותיות לתורה, כל אחד ואחד אות בתורה. כשאתה לא אוהב אות אחד מהתורה, כשהורדת אות אחד מן התורה, פסלת את הספר, עשית אותו כמו חומש. אות אחד. את זה אני לא סובל. אותך אני לא סובל, לא סובל. כולם, אתה יודע איזה אהבת ישראל יש לי? אתה יודע איך אהבת ישראל? מת עליהם. רק אותך לא סובל. זה הכל. רק אותך לא סובל. רק אות אחד תורדת, לא הרבה. מה ראיתי? אות
פסלת את הספר. פסלת את הספר, אחת. עוד אחת. אמר לי הרב, תקשיב טוב, גל עיניי והביט נפלאות מתורתך. יש לנו את מזמור ק"ט בתהילים, שם 8 אותיות לכל, שם 8 פסוקים לכל אות. 8 פסוקים לכל אות. אשרי, במי זקן, גמול, גל, עוד ג' יש את הפסוק, גל עיניי והביט נפלאות מתורתך. את המילה נפלאות כותבים חסר יוד, כך כתוב בתהילים, ולכן אם נחלק את המילה נפלאות באמצע, איזה מילה יצא? 2 מילים? איך? נפל אות. מתורתך. איי איי איי, אומר הרב, תקשיב טוב, עכשיו שאתה יורד לשם לתל אביב, אתה הולך להזעקות ערבים ואתה הולך להוציא הקו לזולן בעזרת השם. אמן. אז גל עיניי, גל זה לשון, תסירי את הכיסוי שהיהלום נפל לתוך הרפש שם. תסיר לי את הדברים שמסתירים לי את היהלום שמתחבא לי שם. כי למה? כי נפלאות, כי הביט נפלאות מתורתך. נפל אות מתורתך. הבנת? אם ככה תסתכל ותתבונן לכל אחד ואחד, לכל יהודי ויהודי, אז המלאכה תהיה כזאת קלה. פעם אחת הגיעה איזה אחת זקנה אחת, מבוגרת, לא כל כך מבוגרת, אישה. לרבי מלובביץ', זכר צדיק קדוש לברכה, זכותו יגן עלינו. הוא היה עומד בבוקר עד הלילה, עומד על רגליו, בן אדם בן 80 ומעלה, ומקבל ונותן לכל אחד דולר, ושומע ומתוקס אותו עצה וברכה. אז איזו אישה אחת הגיעה, עמדה כמה שעות בתור, עד שהגיעה לרבי. כשהגיעה לרבי אמרה לו, גלו דחילה. יסביר לי כבודו איך אדם זקן כמוך עומד על הרגליים ולא, אני כבר בתור, כבר לא יכלתי, כבר הגעתי שאני נשברת ואני הולך בחזרה. הגעתי עד לאמריקה בשביל לפגוש את הרב, אני לא יכול לעמוד על הרגליים. ואתה עומד כל יום ככה, כל כך הרבה שעות. אמר לה, שאלה קלה, שאלה טובה שם, אבל שאלה מאוד קלה. אם אתה סופר יהלומים, אתה יכול לעמוד ימין. אם אתה סופר עכשיו תרנגולים, נגיד לך, הלו, מה נראה לך תרנגולן, לולן? איך תעשה כמה שעות תעשה אותי, חלאס. אבל כשאתה סופר יהלום, גל עיניי, והביט, תראה לי איפה נפל אות אחת, יהודי אחד בתורתך. כל העולם כולו היה כדאי של יהודי אחד, כל העולם כולו בוראתי אותו בשבילך. אתה בא ואומר לו, שתוק אתה, מי אתה בכלל? מי שם אותך בכלל? מי אתה בכלל? אתה מי אתה? איך ברחוב? עוד אתה, מי אתה? מה זה מי אתה? מה זה מי אתה? זה הצלת הון באמצע החוק אצל התקופה עכשיו. מי אני? בוא נשמע, אני ככה וככה וזה. אתה יודע את מי אני מכיר? אתה יודע, מי אתה מכיר? אני אומר לך את זה. אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא למשל משחק, אומר מה יש לאלה? מה יש לאלה? גלות ארוכה, נכון, קשה, לא קלה, אבל מה שכחתם את עצמכם? וואלכ זה הרי אחיך, זה אח שלך, אתה צריך להרגיש ככה שכל אחד ואחד כואב לך, טוב, פעמים אתה לא יכול לעזור. פעמים בא לך אחד, אומר לך, תשמע אחי, אני תפרה, חבי עליי. אתה אומר, וואלה, אני יותר תפן ממך. מה אני יכול לעזור? אני ייאוש פגש ייאוש, אמר לו, אני ייאוש. שניהם מיואשים, הוא אומר לו, מה אני יכול לעזור? אז אתה אומר, מה אתה רוצה ממני? מה אני יכול לעשות? מה אתה רוצה ממני? היא תפרן, הוא תפרן, אתה יודע מה אני? אספר לך מה אני? לא, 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 עזוב אותי, אל תספר לי עכשיו, אני לא רפקות כבר, הוא, ממך עכשיו אני אתאבד. נשמע לי את הסיפור שלך. אתה הולך, ואתה אומר, באמת, מה אני יכול לעזור? פעמים גם להקשיב לבן אדם, וגם עזרה. אין בכוחי לעזור לך כלכלית, אבל אני יכול לשמוע אותך, לטכס עצה, לשמוע, להגיד, שמע אחי, כואב לי מה שאתה אומר. אין לי הרבה, לקחתי לפני יומיים, כמו שלשום, למישהו. אז הוא סיפר את הסיפור שלו ככה, רואים כל דוס ישר נפתחים אליו, וכבר מספרים לו, כבר עושים לך כל אחד בא, רק רואים, זקן, וואי, כבר משלם לך כסף על הזקן, עכשיו וואי, אתה
סבבה כבר. טוב, אז אתה מספר לך את הסיפור שלו. אמרתי לו, תשמע, אחי, אני לא רופא, לא נתתי רפואה, מה לעשות? אני לא יודע, לא מבין כלום, אבל אני יכול להגיד לך איך קוראים לאמא. בעזרת השם, שמעתי אותך שהוא אמרתי ליליאן בת חווה, אני לא יודע, זוכר את השם של הסבתא, אבל תגיד לי איך קוראים לה, אני תתפלל עליה, תתחיל לבכות. תתחיל לבכות. היום רופא אומר לו כזה, הוא בוכה? לא בוכה מסיבה אחרת, למה הוא כמה הוא רוצה? אני רפואה לא יכול לעזור, אני לא יודע. אבל אני לא יכול שתרד מהאוטו עכשיו מתפרד לשלום ואנחנו... מה אני אגיד לך, מה אחי? וואלה, תסתדר. אני יכול להגיד לך, תשמע, כואב לי, שסיפרת לי, יש לי גם ספר, השם אני רופאיך, של הרב ארוש. הבאתי לו את הספר, הוא בכה, שהבאתי לו את הספר, הוא בכה. לא יכול. אמרתי לו, זה אנחנו אחים, ככה צריכים להיות. זה מה שאנחנו, זה המעט שאני יכול לעזור. אולי אני עושה איתך מישהו אחר, אומר לך, תשמע, אולי מימון כלכלי, חסר לאמא, אולי יש לי איזה דוקטור שאני יכול להמליץ, לא יודע, כל אחד מה שהוא יכול. ואתה יכול להגיד, תשמע, מה אני אעשה? מה, אני רופא? מה, אני עשיר? אני כלום. עזוב אותי, אני עושה את זה, זה דרך וזה דרך. וכשאתה אומר לו בנהל, תשמע, אם אתה יכול לעזור, כל אחד מה שהקדוש ברוך הוא חנן אותו. הקדוש ברוך הוא חנן אותך ביציאת תושייה, הקדוש ברוך הוא חנן אותך בפרנסה טובה, הקדוש ברוך הוא חנן אותך בכוח, בכל כך הרבה דברים, אז תן מה שלך. תן מה שאתה יכול. וזה המון, זה עושה בשמיים, עושה ראש של גדול. היה פעם אחת, אמר אחד. אז העיקר החליט לשים על קודש שם. בזה אצלך, שם החליט, רב חיים, צריך לשים, לא, אז אני לא צריך. סקול אצלכם, כולם חיים לא אוהבים. איזה רסם כזה, עכבר, וואי על הבכתי, מה קרה עכבר? וואי על הבכתי, מה קרה דבר? עזוב, עקפו אש, נפלו חרב עלי עולמי. מה קרה? דבר. לא יכול לדבר, נפל לו אבנים ממש. זה המלכודת מול הפתח, הורג אותי, אני כל היום אני רואה הזיות, גבינה, מעלה קדימי לעיניים. אני לא יודע מה לעשות, המלכודת, חיים עם מלכודת מהיום. הבוקר, עיר הבוקר, הלך לתרנגול, אמר קוקו, תגיד, מה הבעיה? אמר, תשמע אחי, אל תשאל מה, הזה הבעל השם פה, שם מלכודת, חליה לאללה, אני לא יודע מה אני עושה, אני אמשיך לחיות מהיום לאללה. אמר לו, תגיד לי, מה לי ולמלכודות? אמר לו, אחי, שרה באה על אחיך, אמר לו, עזב אותי, אתה לא רואה את הצרות שלי על הראש, אתה לא רואה כמה ביצים יש לי מבלבל היום טוב, אתה לא רואה כמה ביצים יש לי מבלבל אותם היום, אתה מבלבל לי את הראש. אז הוא אומר לו, טוב, בסדר, הלך העכבר במפח נפש ככה, ואמר, חברים, הלך, ניגש לכבשה, אמר לכבשה, אחותי, מה קורה? אמר לו, עכבר, מה קרה? מה פניך נפולות ככה? אמר, שאני דסס, התרץ, טבח. מה קרה? זה שמה, מלכודת שמה, בכתי, אני לא ישן כבר העיניים מזה, העיניים שלי כבר, התורה כבר, אני כבר לא יכול, נופלות לי העיניים, אני מת לישון, לא יכול לעשות העיניים. מה אתה אומר? טוב, מה אני יכול לעשות? לי במלכודות. אמר לה, תכי להקים קצת, תעזרי זה משהו, מה זה אותי? תניח לי נפשי, יש לי את הצרות שלי מהילדים שלי גם כן. מה זה מהברוס? לא יודע מה לעשות, לא יודע איך להמשיך לחיות פשוט. הלך לפרה. אמר לפרה, באמת לא כן, תגידי, את יכולה לעשות איזה מערוף? הוא בא לעשה, שם שם מלכודת בדיוק ליד הדלת שלי. מאז אני לא יושן, 3 ימים, תראה העיניים שלי כבר, 3 ימים אני לא רוצה מים. מה לך ולמה? לא, באים לי הזיות של זה, אני מפחד, אני אתפס אמר לו, תשמע, קח את הלב שלך ורוץ פה מהר לפני לדרוך עליך. איך מדברת ככה? עזב אותי! מה יש לי ממך? מה אני בצרות שלך? אני אסתבך איתו עכשיו, מה אתה רוצה ממני? הלך העכבר בדיכאון, מר נפש, נכנס לחדר, התחיל לבכות, על מר נפשו. אמר, איזה חברים, איפה השקעתי את כל החיים שלי. טוב, בלילה, הלכה מעלת הבית, דרכה על המלכודת של העכבר, נסגר לה על הרגל, צעקה, בום, קפץ הנחש, שמע את העכבר, חשבת על זה, נקש, את מי נקש? אתה נשך את מי? את האישה, את הגברת. מהר רצה בעל הבית, בעל העשה, הריץ את אשתו לבית חולים, מהר, לחנו על החיים שלה, הצילו אותה ברוך השם.
הצילו אותה, אמר לו הדוקטור, תקשיב טוב, אתה לוקח גברת הבית, לא עובדת קשה בכלל, שומר עליה שלא תתעייף, ואתה עושה לה מרק קוקוריקו, היא אוכלת נהיית בריאה. הגיעו הביתה, מיד הוציאו את מי? את קוקוריקו, שחטו אותו, עשו מרק עוף. כיוון שעשו מרק עוף, באו האורחים, המשכנים לבקר, קוקוריקו יצחיק לשכנים, מהר, לכו תשחטו את הכבשה, שנעשה להם על האש ככה, על הכיפה. כיוון שבאו כל השכנים כולם, כל החברים כולם לבקר, לא הספיק גם הכבש, מה היו צריכים לעשות? לשחוט הפרה, והעכבר נשאר לבד. תורה היא רבותיי, אדם שהוא לא עוזר לאחר, הצרה תרדוף אותו ותבוא אליו. אבל כשאתה רואה חס וחלילה חס שלום שמישהו בצרה, ואתה הולך ויושב ומנחם אותו ומחזק אותו, ומה שאתה יכול בכוחך לעשות, תדע לך, אתה אומר לצרה, תעצרי פה. אצלי לא תבואי. אתה עכשיו נותן למישהו כדור לכאב ראש, הכדור הזה היה צריך להיות אצלך, לקחת אותו אתה. כיוון שנתת אותו, נדחה לך כאב ראש, התבטל לך כאב ראש, אתה נתת לו. זה נשאר שם. זה כלל אצל בורא. אבל אם אתה, מה אני, מי שאל אותך מה אתה לא אתה, שאלנו לך עזרה, אתה יכול לעזור? הפרה הייתה הולכת דוררת על המלכודת, לא יודע משהו, מה שביכולתך, לא יכול? אין רבה. הסתתר. העכבר נשאר שם לבד יושן, וכולם הלכו לעולמם. מוריי ורבותיי, לקבל בעזרת השם שאנחנו נתחזק בעזרת השם, ואהבת לרעך כמוך, לאהוב את רעך כמוך, כמה זה כמוך, לאהוב את עצמך, קודם כל צריך לאהוב את עצמך, ולאהוב את הרע שלך כמוך, ולדון כל אדם לכף זכות. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו שהיום הנורא הזה בעצם מתבטל מן העולם, ויהיה בכלל, כדי שתזכה לראות בבניין בית המקדש, אמן כן יהי רצון. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפיכך, הרבה להם תורה וזאת שלנו, תורה כללית טובה ויעדים.